בוקר טוב. הגענו היום לפרק הסוער בחייו של רבי עקיבא, כוונתי כמובן לאירועים הקשורים למרד בר כוכבא ולפרשת קידוש השם, גזרות המלכות וקידוש השם, ששמו של רבי עקיבא קשור עמהם באופן מאוד בולט. האמת היא שאין אנחנו יודעים בדיוק מה הקשר של מותם של תלמידי רבי עקיבא עם מרד בר כוכבא. אנחנו מיד נגיע לקשר של רבי עקיבא עצמו. אולי באמת נפתח במקור הידוע ביותר, המקשר בין החכם לבין פרשת המרד. תנאי רבי שמעון בן יוחאי, אגב כמה סמלי שדווקא היום בל"ג בעומר אנחנו עוסקים במרד וגם בדבריו של רבי שמעון בן יוחאי. תנאי רבי שמעון בן יוחאי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוכב מיעקב, דרך כוזיבה מיעקב, אפשר שצריך לקרוא כוזיבה, תכף אסביר. רבי עקיבא קד הווה חמה, כאשר היה רואה את בר כוזיבה, היה אומר, דין הוא מלכה משיחה, זהו מלך המשיח. אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, יעלו עשבים בלחייך. ועדיין בן דוד לא יבוא, או בנוסח אחר, עדיין בן דוד לא בא. וכאן כמובן השאלות רבות. קודם כל, יש לנו נוסחים ששם רבי עקיבא אפילו לא מופיע, זה נמצא בתלמוד הירושלמי, באחת הנוסחים במדרש איכה רבה, כתוב שרבי יוחנן מצטט את רבי, רבי היה אומר דרך כוכב מיעקב, אבל ברור שבתודעת הציבור, בזיכרון הלאומי, רבי עקיבא הוא התומך במרד בר כוכבא ובאיש עצמו בן כוזיבה. אנחנו יודעים אגב את שמו, שמו היה באמת כוסיבה עם סמך או כוסיבה עם סין, אבל אנחנו יודעים גם שיש את האות אי, כיוון שהגיעו ממנו גם אגרות שנכתבו ביוונית, ושם הכתב היווני הוא באמת סיגמה יוטה, בטא אלפא, כלומר חוסיבה. ברור שבתודעת הציבור לדורות, רבי עקיבא הוא התומך בבר כוזיבה. כך למשל כותב הרמב״ם. רבי עקיבא חכם גדול מחכמי משנה היה, והוא היה נושא כליו של בן כוזיבה המלך. אין לנו מושג מהיכן הרמב״ם קיבל את המסורת הזאת, או שמא היה לפניו באמת מה שכתוב בתלמוד הירושלמי, והוא זה שנתן את המשמעות של נושא, או את הביטוי, נושא כליו של בן כוזיבה. והוא, היינו, רבי עקיבא היה אומר עליו שהוא המלך המשיח, ודימה הוא וכל חכמי דורו שהוא המלך המשיח, עד שנהרג באבון, היינו בר כוכבא, נהרג באבונות, כיוון שנהרג נודע שאינו משיח. מה שמעניין הוא שהמסורת המקשרת את רבי עקיבא עם בר כוכבא נמצאת רק בתלמוד הירושלמי. בתלמוד הבבלי, במסכת סנהדרין, אין כל קשר לרבי עקיבא עם הפרשה הזאת. בן כוזיבה מופיע כטוען למשיחיות, חכמים בודקים אותו ומוצאים שהוא איננו עומד בתנאים, בקריטריונים של המשיח, ולכן חכמים עצמם מוציאים אותו להורג. אבל כפי שראינו, הרמב״ם העדיף באמת את המסורת של התלמוד הירושלמי, ודומני שבמובן מסוים כך גם הזיכרון הלאומי. המעניין הוא שבשום מקום לא מצינו בתלמוד שתלמידי רבי עקיבא, וראינו אותם בשיעור הראשון, 12,000, 24,000, שמתו, לא נאמר במפורש בשום מקום שהם מתו אגב המרד. אף פי שהגיוני שבמרד שאנחנו יודעים מצאו את מותם הרבה אלפים של אנשים, יש לנו עדויות גם חיצוניות לכך, לא מן הנמנע שגם תלמידי רבי עקיבא נפגעו. כמובן, אנחנו זוכרים את דברי התלמוד שהם מתו במגפה, באסקרה, כיוון שלא נהגו כבוד אלו עם אלו. יש מקור אחד שרומז שמותם של תלמידי רבי עקיבא היה קשור למרד. גאון פומפדיטה,
בעל האיגרת הנודעת, איגרת רב שריר הגאון, במאה, שנכתב במאה העשירית, כותב, והעמיד רבי עקיבא תלמידים הרבה, והווה שמדה על התלמידים של רבי עקיבא. המילה שמד, זה לא מגפה, זה לא אסכרה, אלא באמת הכוונה למעשה של השלטונות, גזרות מלכות של השלטונות, ושריר כנראה או שהסיק את זה כמסקנה, או שהייתה לו מסורת שאכן אגב גזרות המלכות מתו תלמידי רבי עקיבא. הרבה מאוד נכתב על רבי עקיבא במהלך המרד, תגובתו לגזרת המלכות שלא ללמד תורה ברבים, ולבסוף גם לניסוחים מניסוחים שונים של מה שקרוי בפינו קידוש השם. היינו הנכונות למות ולא לעבור על מצוות הדת היהודית. אחת המסורות הידועות, אם כי לא המוקדמת ביותר, זה מופיע בתלמוד הבבלי, אבל היא מאוד מוכרת ולכן חשבתי שנביא אותה, תנור רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה. בא פפוס בן יהודה ומצאו לרבי עקיבא, כלומר הוא מצא את רבי עקיבא, שהיה מקהיל קהילות ברבים ועוסק בתורה, כלומר בניגוד לגזרת המלכות. אמר לו עקיבא, אי אתה מתיירא מפני המלכות? אמר לו, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? לשועל שהיה מהלך על גב הנהר, וראה דגים שהיו מתקבצים ממקום למקום. אמר להם, השועל לדגים, מפני מה אתם בורחים? אמרו לו, מפני רשתות שמביאים עלינו בני אדם. אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה, ונדור אני ואתם, אני השועל ואתם הדגים, כשם שדרו אבותיי עם אבותיכם. יש פה איזה עבר אידילי מדומיין, אנחנו מכירים את זה גם מזמנים אחרים, אפילו יותר מודרניים, הדימוי שפעם היה נהדר, אבותיי עם אבותיכם, תעלו על היבשה, אמרו לו, אתה הוא שאומרים עליך פיקח שבחיות? לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. ומה במקום חיותנו במים, אנו מתיירים, במקום מיטתנו על היבשה, על אחת כמה וכמה. אף אנחנו, עכשיו שאנו יושבים, כלומר אומר רבי עקיבא על לימוד תורה בימי הגזרות, עכשיו שאנו יושבים ועוסקים בתורה שכתוב בה כי הוא חייך ואורך ימיך. כך, אם אנו הולכים ומבטלים ממנה, על אחת כמה וכמה. אמרו, וכאן, זה סוף המשל כמובן, אמרו, כאן חוזרים להיסטוריה או למציאות, לא היו ימים מועטים עד שתפסוהו לרבי עקיבא וחפשוהו בבית האסורים. אנחנו נראה בהמשך, לא מן הנמנע שבית האסורים היה בקיסריה, הוא גם הוצא להורג בקיסריה. אם בית האסורים היה בקיסריה, אפשר שארכיאולוגים יכולים אפילו להצביע על מקום המאסר, ממש לא הרחק מאלמונו של הורדוס, בין התיאטרון שאנחנו מכירים בקיסריה, לבין ההיפוסטדיון, למקום המרוצים, אנחנו יודעים לגלות את מקום המאסר, ואפשר ששם באמת נאסר רבי עקיבא. תפסו אותו, ותפסו את פפוס בן יהודה, וחפשו אצלו. אמר לו רבי עקיבא, פפוס, מי הביאך לכאן? אמר לו, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפפוס, שנתפס על דברים בטלים. זה סוף הסצנה השנייה, ועכשיו בא כמובן השיא הדרמטי, הוצאתו להורג של רבי עקיבא. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמה היה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן? אמר להם, וכאן אתם רואים שאני ציינתי את המשפט הזה, העיר על כך הערה קטנה תקף, אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך, אפילו נוטל את נשמתך, אמרתי, מתי יבוא לידי ואקיימנו? ועכשיו שבא לידי, לא אקיימנו? לפי הציטוט כאן, רבי עקיבא שואף
כן, הוא מחכה לקדש את השם ולמסור את נפשו כל ימיו, והוא רק חיכה לרגע הנכון. בזמנו כתב מורי פרופסור שמואל ספראי המנוח על המשפט הזה, והראה שהמשפט הזה קודם כל הוא בעייתי, כיוון שלא מצאנו לפני מרד בר כוכבא את השאיפה למסור את הנפש. ישנם דיונים על שלושה דברים, ירג ועל יעבור וכו', אבל שאנשים, אם אפשר להתבטא כך, מתים למות, את זה לא מצאנו. ומה שמעניין שהמשפט הזה, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, ואמרתי מתי יבוא לידי ויקיימנו, חסר גם במקבילות לסיפור וגם בכתבי יד של הסיפור הזה. וספרי בזמנו טען שהוא לא היה במקור של הטקסט, והוא נוסף דורות לאחר מכן, אולי אפילו בימי הביניים, אולי אפילו בעקבות מסעי הצלב, כאשר באמת ההוצאה להורג הפכה להיות דבר ידוע, מצוי אולי יותר, וקידוש השם קיבל משמעות אחרת. אפשר שככה הם פני הדברים, קשה מאוד להוכיח את הדברים. על כל פנים היה מעריך באחד, עד שיצתה נשמתו באחד. יצתה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצא נשמתך באחד. ושוב, כמו שכבר היינו, המלאכי השרת שואלים, זו תורה וזו שכרה, עד שיוצאת בת קול ואומרת, שרבי עקיבא מזומן לחיי העולם הבא. גרסה אחרת של הסיפור, זה היה בתלמוד הבבלי, לפנינו בירושלמי, נקרא את התרגום, ושוב פגשנו כאן בירושלמי את מיודענו טורנוס רופוס, רבי עקיבא היה עומד ונידון לפני, זהו טיניוס רופוס הנציב הרומי, הגיע זמן של קריאת שמה, התחיל לקרוא קריאת שמה וצוחק, אמר לו, כלומר טורנוס רופוס אומר לרבי עקיבא, זקן, או שאתה מחשף או אתה מבעט בייסורים. עונה לו רבי עקיבא, טיפח רוחו של אותו האיש, היינו שלך, לא מחשף אני ולא מבעט בייסורים, אלא כל ימי קראתי פסוק זה והייתי מצטער ואומר, שוב, אי מתי יבואו שלושתם לידי, מה עם השלושה, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודיך, אהבתי בכל ליבי, זה אני יודע שקיימתי, אהבתי בכל ממוני, גם את זה אני יודע. אבל בכל נפשי לא היה בדוק לי, לא היה לי ברור אם עמדתי בזה, אם אני מסוגל לעמוד בזה. וכעת שבא בכל נפשי, והגיע זמן קריאת שמה, ולא הפלגתי דעתי, היינו, לא ברחתי מהכוונה הזאת של לאהוב את האלוהים בכל נפשי. לפיכך אני קורא וצוחק. לא הספיק לומר עד שפרחה נפשו. אנחנו יודעים שבימי הגזרות היה כמובן קשה לקיים מצוות. המשטר הרומי משום מה הקפיד במיוחד על רבי עקיבא שיושב עוד לפני כן בבית המדרש ולאחר מכן בבית האסורי. אז למשל יש לנו הלכה שכשקוראים את קריאת שמה, והרי קריאת שמה עומדת במרכז הסיפורים האלה על קידוש השם, חייבים להשמיע לאוזן, צריכים לשמוע את המילים. והנה נזכר רבי עקיבא, או יותר נכון תלמידו רבי מאיר, שהם ישבו לפני רבי עקיבא, והיינו קוראים את השמה ולא היינו משמיעים לאוזנינו. כלומר, היו מקרים שלא יכולנו להשמיע. אנחנו מכירים מציאות כזאת של יהודים שנמנע מהם להתפלל בקולות שלא ישמעו אותם בחוץ. והנה לא היינו משמיעים לאוזנינו מפני קסדור, זוהי מילה לטינית, קוויסטור, זה הפקיד הרומאי, השומר הרומאי, שהיה עומד על הפתח. אז אולי מותר שלא להשמיע לאוזן. אומר לו, כן, רבי עקיבא, אין שעת הסכנה ראיה. זה שבשעת הסכנה נוהגים אחרת, זה מובן, אבל זה לא ראיה לימים כתיקונה. ואנחנו מוצאים דוגמאות שונות. הנה יש לנו מסורת על רבי עקיבא, שעיבר שלוש שנים בזה אחר זה. הוא היה חבוש בבית האסורים, ואף הפי שצריכים בעצם לעבר שנים ברווחים מסוימים, לא מיד שלוש שנים זה אחר זה, אמרו לו, משם ראיה, ממעשה רבי עקיבא אין ראיה,
כן? אנחנו יודעים שבית דין מחשבים אחת באחת בזמנה, אבל רבי עקיבא בסמכותו היה חייב להודיע מבית הסוהר שהשנים הבאות בקצב מסוים תהיינה מעוברות. יש לנו סיפורים מסיפורים שונים, לצערי לא הבאתי את הסיפור הבא, אבל סיפור נחמד מאוד, שבבית האסורים היה מעשה. רבי יוחנן הסנדלר, אחד מתלמידי רבי עקיבא, עשה עצמו רוחל. כן? הוא עשה את עצמו רוחל יום, ועבר קומי בי חבישה דה רבי עקיבא. הכביכול רוחל, אבל זה בעצם תלמידו של רבי עקיבא, רבי יוחנן הסנדלר, שרוצה לדעת מה הדין של אדם שחולץ לאישה בינו לבינה בלי עדים, כן, בלי בית עדים, בלי עדים. אז החכם הזה, או התלמיד עושה עצמו רוחל, עבר לפני בית האוסור של רבי עקיבא, והיה מכריז, מן בי מחתין, מי קונה מחתין? מי קונה צינורים? חלצה בינו לבינה מהו? כלומר, הוא משחיל לתוך צעקותיו של הרוחל, גם שאלה בהלכה. שמע אותו רבי עקיבא מבפנים, אמר לו, יש לך קנים? יש לך כשר? כן? כלומר, המשחק הוא שרבי עקיבא מבפנים והתלמיד מבחוץ, עדיין ממשיכים, אם לא ללמוד תורה, לפחות לפסוק הלכה, ורבי עקיבא מוכן שוב להסתכן מבית הכלא כדי לעמוד או להעמיד את ההלכה על בוריה. אבל יש לנו גם סיפורים על מותו של רבי עקיבא, שהם גם כן מופלאים. והבאתי כאן אחד מהם ממדרש משלי, זה אולי הסיפור הידוע. מעשה ברבי עקיבא, שהיה חבוש בבית האסורים, שוב אני אומר, כיוון שיגידו לנו עוד מעט שהוא הוצא להורג בקיסריה, אני מניח שזה ליד הפרייטוריון של קיסריה, שחברינו פרופסור יוסי פטריך מזהה בדיוק איפה זה עומד, ולא מן הנמנע שרבי עקיבא גם כן היה אסור שם. מעשה ברבי עקיבא שהיה חבוש בבית האסורים, ורבי יהושע הגרסי תלמידו היה משמשו. ערב יום טוב נפטר ממנו והלך לביתו. היינו התלמיד רבי יהושע הגרסי רצה הביתה, והוא נפטר לשלום מרבי עקיבא. בא אליהו ועמד על פתח ביתו. אליהו עומד על פתח ביתו של יהושע הגרסי ומחכה לו. אמר לו, שלום עליך רבי. אמר לו, הכל הם מחזירים שלום, שלום עליך רבי ומורי. אמר לו, כלום אתה צריך? אתה צריך משהו? היינו, רבי יהושע שואל את אליהו, לא מזהה אותו אולי כי אליהו, אבל הוא שואל, אולי אחר כך הוא כן מזהה אותו, על כל פנים, אתה צריך משהו? אמר לו, כהן אני. ובאתי להגיד לך שרבי עקיבא מת בבית האסורים. כלומר, כאן באה הבשורה שרבי עקיבא מת, ואני כהן, ויש לו, לכאורה יש לו בעיה להשתתף בה, בלווייתו, בקבורתו של המת. מיד הלכו שניהם לבית האסורים, ומצאו פתח שער בית האסורים פתוח, ושר בית הסוהר ישן, וכל העם שהיו בבית האסורים היו ישנים. כלומר, קל מאוד יהיה להיכנס, לחתור לתוך בית הסוהר ולהוציא את תקופתו של רבי עקיבא. והשכיבו את רבי עקיבא על המיטה ויצאו. מיד נטפל אליהו זכור לטוב ונטלו על כתפיו, וכשראה רבי יהושע הגרסי כך, אמר לאליהו, רבי, הלא אמרת לי, אני אליהו כהן. כאן מסתבר שהוא כן זיהה את עצמו כאליהו, וכהן אסור לתמם למת. אמר לו, דייך רבי יהושע בני, חס ושלום, אין טומאה בצדיקים, ואף לא בתלמידיהם. מותר לי לטלטל, אם כן, את המת, מדובר בצדיקים שאין להם טומאה. כן?
עד ש... אז הם היו מוליכים אותו כל הלילה, עד שהגיעו, וכאן באה מילה מאוד מעניינת, כאן כתוב טרפילון, בנוסחים הראו חוקרים כתוב טטרפילון של קיסרין. המילה טטרפילון מוכרת לנו, זהו מבנה מרשים, עם ארבע, פונה לארבע רוחות, עם ארבע שערים שער לכל צד, ואנחנו, וזה, אגב, יש טטרפילונים כאלה שאנחנו גילינו, יש אחד בגרסה, מי שיקרא את ספרו של פטריק על קיסריה, ימצא שהוא דן בטטרפילון, והוא מראה את הטטרפילון של גרסה, כדוגמה שאנחנו יודעים להכיר. ומסתבר שהטטרפילון של קיסריה היה מבנה מאוד ידוע בעת העתיקה. יש אפילו סופר אחד שמזכיר את המקום הזה, והוא אומר שהוא הכי נודע בכל העולם. אז לא בכדי מביאים את רבי עקיבא להיקבר, כנראה בסמוך למקום מכובד. זה היה כנראה בחומה המזרחית של העיר. כיוון שהגיעו לשם, עלו שלוש מעלות, ירדו ירידות, נפתח המערה לפניהם, וראו שם כיסא וספסל ושולחן ומנורה. כלומר, היה מוכן כבר לקבורתו של רבי עקיבא. וראו, כן, השכיבו את רבי עקיבא על המיטה ויצאו, וכיוון שיצאו, נסתמה המערה, ודלקה הנר על המנורה. וכשראה אליהו כך פתח ואמר, אשריכם צדיקים, אשריכם עמלי תורה, אשריכם יראי אלוהים, שגנוז ותמור לכם ומשומר לכם מקום בגן עדן לעתיד לבוא. אשריך רבי עקיבא, שנמצא לך מלון ערב בשעת מיטתך, ולכך נאמר אף עלך שולחנה. לסיפור הזה, באופן פלאי, יש המשך באגדה אחרת, שנמצא במדרש אגדה שהוציא בובר, שלמה בובר בזמנו, ושם כתוב כך. הסיפור בראשיתו הוא כפי שקראנו, פחות או יותר. עלו שלושה מדרגות ומצאו מערה שהיה בה מיטה וכיסא ומנורה, את זה ראינו. נתנו על המיטה והיו יוצאים. ואז חידוש. רמזתי, אבל לא הסברתי אתמול למה רמזתי. נשא רבי יהושע את עיניו וראה מיטה אחרת נאה הימנה. במערה הייתה מיטה שנייה נאה ממיטתו של רבי עקיבא. באו לצאת ולא היה רבי יהושע מבקש לצאת. הוא לא מוכן, הוא רוצה הסבר. אמר לו רבי, היינו אליהו, לא אצא מכאן עד שתודיעני למי זאת המיטה השנייה. אמר לו, לאשתו של רבי. כאן אני קורא את הנוסח הנכון, טורנוס רופוס הרשע. על כל הטובה שעשתה עם רבי עקיבא, כשהיה חבוש בבית האסורים. כלומר, זה פנטסטי. אתמול ראינו את האגדה שאשתו של טורנוס רופוס נתגיירה, חזרה בתשובה, אחרי שניסתה לפתות את רבי עקיבא, וכאן מגלים שהיא כנראה, לפי האגדה הזאת, סייעה, הביאה מזור לרבי עקיבא בשעה שהיה חבוש בבית הסורים, ולכן מוכנה לה מיטה במערה. וכשיצאו מן המערה, נסתם פיהו והודו, כלומר פי המערה נסתם, והודו ושיבחו למי שאמר והיה העולם. וכשבאו, אמר אליהו לרבי יהושע הגרסי, לך אמור לחכמים, שילמדו לתלמידיהם, כי אין טומאה לצדיקים. ועל זה משה רבנו הזהיר לכהנים, לנפש לא יטמא בימיו, אבל למת מצווה וצדיקים וחכמים, אין להם טומאה. כלומר, אנחנו כאן עומדים מול דמות פלאית של רבי עקיבא, ומותו, כמו חייו, מלאי ניסים. כמובן שכל מי שחיה, חי בימים האלה, חש שהמצב הולך ורע. יש כאן טרקדיה שמתחוללת, גזירות המלכות, מותם של חכמים כמו רבי עקיבא. ואנחנו שומעים על כך במסכת שמחות, וכשנהרג רבי עקיבא בקיסרין, באה השמועה אצל רבי יהודה בן בבא, ואצל רבי חנינה בן תרדיון, שגם הוא מהרוגי מלכות, עמדו וחגרו את מותניהם שקים ואמרו,
אחינו ישראל שמעונו, לא נהרג רבי עקיבא על הגזל, ולא על שלא עמל בתורה בכל כוחו, לא נהרג רבי עקיבא אלא למופת, שנאמר, והיה יחזקאל לכם למופת ככל אשר עשה תעשו, בבואה וידעתם כי אני השם אלוהים. ואז הם אומרים, מכאן ועד ימים קלים לא יימצא מקום בארץ ישראל, שלא יהיו שם הרוגים מושלחים בו. שנאמר, כן, דבר כל נאום השם וכו', ונפלה נבלת האדם כדומן על פני השדה וכו'. כלומר, הם חשו שאלו הם ימי אסון שכבר באו עליהם. אם אני מסכם, דמותו של רבי עקיבא היא מאפילה כמעט על כל חכמי, לא רק חכמי דורו, כמעט אפשר לומר על כל חכמי הספרות הרבנית של חז"ל. האישיות הזאת היא דוגמה. היא קודם כל מתחילה, וראינו את זה בפגישה הראשונה שלנו. מעולם לא מאוחר מדי להתחיל ללמוד. לפי המסורת הארץ ישראלית, אני מתחיל, בעצם גם לפי המסורת הבבלית, כן, בצורות שונות ראינו, אין לגש, אין מאוחר מדי להתחיל ללמוד, ורבי עקיבא בגיל 40 מגיע ללמוד לראשונה, אבל ראינו שהוא רבי עקיבא הופך למעין משה רבנו בלבוש חדש, הוא מקבל לוח כמו משה רבנו קיבל לוחות, והוא מקפיד על הלימוד, על לימוד התורה השמימית, שכל מילה בה היא חשובה. אם תשאלו אותי לקראת סיום, מה למדתי מרבי עקיבא? למדתי ממנו אישית הרבה מאוד. קודם כל, כמו שאמרתי, למדתי אף פעם לא מאוחר מדי להתחיל ללמוד. למדתי מרבי עקיבא מקרה מאוד חשוב. אתה לא מתחיל לקרוא בתורה ברבים, והכוונה לא רק לקרוא בתורה, אלא גם להשמיע דבריך ברבים, עד שלא הכנת את הדברים היטב היטב. כשם שהקדוש ברוך הוא עבר על התורה כמה וכמה פעמים עד שנתן אותה לישראל, כן, הוא בחן אותה. כך רבי עקיבא, כשנתבקש לעלות ולקרוא בתורה, סירב. למה? לא הכנתי. כולנו יכולים ללמוד מהרעיון הזה, שלא הכנתי, אל תיגש. למדתי דבר אחר, אולי אישית מרבי עקיבא. מסופר עליו, את זה לא קראנו, אבל מסופר עליו שפעם אחת היה דורש והקהל היה מנמנם. ואמרתי לעצמי, אם זה קורה לרבי עקיבא, זה בוודאי יכול לקרוא גם לי הקטן. כן? ורבי עקיבא חייב לעניין את הקהל, והוא מיד שואל שאלה, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינות? וזו שאלה מאוד מוזרה. והוא עונה, כיוון שהיא בת ביתה של שרה שחיה 127 שנים. אבל כמובן במובן הלא אישי אלא הלאומי, למדתי מרבי עקיבא דבר אחר. שאתה יכול לראות את השואל יוצא מבית קודש הקודשים, ובכל זאת לצחוק. לא להתייאש מן הפורענות. גם כפי שראינו היום, היא נראית כמאיימת וכנוראה, הוא מול חבריו שבוכים, הוא רבי עקיבא צוחק. ודומה שזה מה שמאפיין את גישתו של רבי עקיבא. ולכן אולי גם קישרו אותו לדמות המשיחית של בן כוסבא. במשנה במסכת פסחים למדנו איך לסיים את הקריאה, ויש מחלוקת מאוד מעניינת בין רבי טרפון לרבי עקיבא. רבי טרפון אומר, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים וכולי, והוא איננו חותם. הוא מספר על הגאולה שהייתה בעבר. לא כן רבי עקיבא. רבי עקיבא מוסיף, כן השם אלוהינו ואלוהי אבותינו, יגיענו לרגלים ולמועדים אחרים, הבאים לקראתנו בשלום, שמחים בבניין עיריך וססים בעבודתך. רבי עקיבא מדגיש את הגאולה העתידית. מי שמרגיש ומדגיש את הגאולה העתידית, יכול גם לצחוק,
שרואה את השואל יוצא מבית קודש הקודשים. הוא מורה לדורות, ודומה שאנחנו לומדים מתורתו עד היום הזה. אני אשמח מאוד עכשיו, אם ישנן שאלות, לענות, בבקשה. נשאלתי כאן קודם כל מה ידוע מבחינה היסטורית על שנת לידתו, והאם הוצא להורג בימי המרד או אחריו. זה שהוצא להורג, אולי אפילו בראשית תחילת המרד, זה כמעט בטוח שמותו קשורה למרד. כמובן, אין לנו ידיעה, אנחנו יודעים לקשור את זה עם גזרותיו של אדריאנוס, סמוך למרד בוודאי. לגבי שנת לידתו באמת יש שאלה. הרי אם סיפורי כלב בסבוע נכונים, והוא עוד חי, והוא אדם עמיד, עוד בימי בית שני, אנחנו צריכים לתת לרבי עקיבא לפחות כמה שנים, הרי הוא רוצה להתחתן, לשאת את ביתו של כלב בסבוע, וכל זה מתרחש כביכול לפני חורבן הבית, היינו לפני שנת 70, אז מתי הוא נולד? אולי בשנת 50, 40, קשה לדעת, אבל הוא הגיע לזקנה מופלגת, ואין זה מקרה שייחסו לו את ה-120 שנה, כמובן כדי לדמות אותו, עם משה. נשאלתי כאן מה כוונתו של הרמב״ם, הוא מת בעל כוכבה באבונו, לאיזה אבון הכוונה? ושוב, השאלה היא על מה מסתמך הרמב״ם. אם באמת הירושלמי היה לפניו, וראינו שבירושלמי מופיעים דברי רבי עקיבא דין מלכה משיחה, שם נאמר גם שאחד החכמים, כן, רבי אלעזר המודעי, היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא היה בביתר והוא היה מתפלל, אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום, מופיע איזה קוטי, איזה שומרוני, הוא מסכסך בין החכם לבין בר כוכבה, הוא משכנע את בר כוכבה שהחכם הזה, אלעזר המודעי, אולי מתכנן עם האויב למסור את העיר, וכתוב, יאהב בחד באות וקטלי. הוא נתן בו בעיתה, היינו, בר כוכבה, נתן בחכם, בתלמיד החכם בעיתה והרג אותו. אז בוודאי שזה אסון, זה אבון, ובאמת מיד יוצאת בת קול ואומרת, כן, אתה פגעת בחכם, אתה עכשיו תיתן את הדין. כלומר, ייתכן שזאת הכוונה. כמובן, אילו היה לפניו התלמוד הבבלי, הוא היה אומר, פשוט האבון הוא המשיחיות השקר שלו. אני קורא כאן עוד שאלה. טוב, בתלמוד הבבלי לא כתוב שבר כוכבה הוא הנשיא. התלמוד הבבלי קצת יותר רחוק מהתעודות ומהעובדות שאנחנו מכירים על בר כוזיבה. הן את העניין הזה של נשיאותו, זה מופיע באגרות כמובן, ובתעודות של בר כוכבה, שמעון בן כוזבא נשיא ישראל, אבל הבבלי לא מתייחס למעשה כהריגת נשיא. פשוט הוציאו אותו כיוון שהוא משיח שקר ואין מקום למשיח שקר. ולכן אני מאמין שקטלו לפי הפשט שם בסנהדרין הכוונה שבאמת הרגו. יש כאן עוד שאלה, אני לא יכול לראות, הנה. כן, רחל כנראה מתה לפני כן. ויש איזה רמזים לכך במקומות מסוימים, אבל מותה של רחל כבר לא תופס מקום מרכזי בחייו של רבי עקיבא, ולכן גם באו האגדות על אישה אחרת שיכלה להפוך לאשתו. כן, מישהו העיר לי. אני מסכים, העירו כאן, קצת קשה לקרוא את האגדה למיטה המוכנה לאישה אחרת מאשר רחל. נכון, קשה מאוד. ואין אנחנו יודעים מה המקור של מדרש האגדה הזאת. בובר פרסם טקסטים כולל האגדה הזאת, ואנחנו לא יכולים, אמנם זה קשה. כן, טוב, שאלה אחרונה,
שואל אותי חנוך, כיצד מסבירים של"ג בעומר נהיה חג שבמרכזו הילולת רבי שמעון בן יוחאי? קודם כל, ל"ג בעומר לא נזכר בספרות חז"ל, במפורש. מדובר על תלמידי רבי עקיבא שמתו בין פסח לעצרת, או בין פסח לפרוס עצרת. עניין ל"ג בעומר כתאריך מופיע רק בימי הביניים, ואז גם מקשרים את זה עם רבי שמעון בן יוחאי. כל הכישורים האלו הם פוסט תלמודים, הם אחרי תקופת התלמוד, ואין אנחנו יודעים, נדמה לי שאחד הראשונים שמזכיר את התאריך ל"ג בעומר זה המאירי, אבל אין אנחנו יודעים מה התרחש בל"ג בעומר. אני יכול לסיים ולומר לכם באופן אישי, אני יודע לפחות על דבר אחד שבוודאי התרחש בל"ג בעומר. אני התחתנתי בל"ג בעומר. כן. אז עבורי על התאריך הזה יש חשיבות רבה מאוד. אז זהו, תודה רבה.